היי, קוראים לי סמדר מורג, אני נשואה ליגאל, יש לנו ביחד 2 ילדים ואנחנו מתגוררים באשדוד. לפני 14 שנה עליתי לארץ מהולנד, מאמסטרדם. במקצוע שלי אני שחקנית זמרת, סטנדאפיסטית, ובנוסף לזה יש לי עסק מדהים. לפני שאני אספר לכם על העסק, אני קודם כל רוצה לספר לכם על המוצרים. אלה בעצם קפסולות, מיצוי של ירקות, פירות ופירות יער. אני סבלתי בעצמי מעייפות, חוסר אנרגיה, שינה גרועה וחוסר איזון של בלוטת התריס. התחלתי להשתמש במוצרים ולאט לאט התחלתי לחוש שינוי. האנרגיה שלי חזרה, עייפות זה כבר מהעבר ואיזון יותר טוב של בלוטת התריס. מה זה בעצם המיצוי הזה של 30 סוגים של ירקות ופירות יער, ויש להם עוד מוצרים נפלאים. בעצם זאת תזונה מבוססת מדע, עם עשרות מחקרים קליניים, הספיגה שלה מעולה, 94%. תפנו אלינו ליותר פרטים. איך אני בעצם הצטרפתי לעסק הזה? כמו שאמרתי לכם, אני שחקנית זמרת, סטנדאפיסטית, הגיעה קורונה, מלחמה, וראיתי בעצם שאין לי הכנסות, 0 הכנסות. זה מאוד מאוד תסכל אותי ונכנסתי ללחץ. משמיים חברה מתקשרת אליי ואומרת לי, סמדר, יש לי פה עסק מבורך. כנסי, תהי שותפה שלי. נכנסתי לעסק הזה וברוך השם. היום העסק הזה מפרנס את הבית. איך אנחנו בעצם עושים את העסק? אנחנו מספרים לאנשים מסביבנו את החוויה האישית. החוויה על המוצר או על העסק. אני מרוויחה מהמחירות האישיות שיש לי ומההצלחה של הצוות שלי. ההצלחה של האחרים זה הדבר הכי משמח בעסק הזה. בואו נדבר קצת על השכירים. מה שכיר בעצם עושה? הוא מוכר את הזמן שלו לבוס. הוא מגיע לעבודה והוא נותן את כל היום שלו בעצם למישהו אחר. ואז יש לנו את העצמאים. עצמאים הם אחראים על העסק שלהם. הם צריכים לקנות מלאי. מגיע קורונה, מלחמה, אין הכנסות. הכל עליו. הוא חולה, לא מעניין אף אחד. אם הוא לא מתאמץ, אין הכנסות. וגם אין מישהו אחר שיכול לעשות את זה במקומו. קיצור, הבנתם כבר, כאב ראש. תחשבו שאני רוצה לפתוח עסק חדש. יש מתחרים בשוק. אני אתן לכם דוגמה. נגיד אני פותחת חנות נעליים. יש לי חנות, אני משקיעה, פתאום מישהו נכנס לחנות ואומר, וואו, איזה יופי של חנות יש לך? תקשיבי, אני הולכת לפתוח חנות לידך, את יכולה לעזור לי לקדם גם את החנות שלי? נראה לכם שאני אעזור לחנות נעליים שיפתח ליד החנות שלי? ברור שלא, אני מאחלת לה הצלחה, אבל אני לא הולכת להשקיע בחנות שלה. אז בעסק שלנו זה אחר. ברגע היא תיכנס אליי לעסק, אני אגיד לה, בטח, תפתחי חנות לידי. ולא רק זה, אני אעזור לך בחנות שלך, ואני רוצה שהחנות שלך יצליח אפילו יותר ממני. נכון שזה נשמע קצת מצחיק, אבל זה האמת. אני רוצה שאנשים בצוות שלי יצליחו יותר ממני. אז בואי תצטרפי איתנו לעסק. אנחנו נשמח לעזור לך להצליח. תפני לזאת ששלחה לך את הסרטון, ונתראה בקרוב.